לנעול מנעל וסנדל אפילו ברגלו אחת. מותר לצאת בסנדל של שם ושל גמי וכיוצא בהן. וכורך אדם בגד על רגליו ויוצא בו, שערי כושי הארץ מגיע לרגליו ומרגיש שהוא יחף. תינוקות, אף פי שהם מותרים באכילה ושתייה ורחיצה ושיחה, מונעין אותן ממנעל וסנדל. אסור לנעול נעליים של עור ביום הכיפורים. האיסור הזה זה איסור חמור. יש אומרים שזה איסור דאורייתא, יש אומרים שזה איסור דרבנן. אבל זה לכל הדעות דבר שהוא אסור באיסור מוחלט, לנעול נעליים של עור. אבל נעליים מסוג אחר מותר לנעול. כל עוד שזה לא עור, מותרים. הרמב"ם מביא מה שמובא בגמרא, היו מגדולי האמוראים, מהם שיצא בנעליים של שעם, מהם שהיה יוצא בנעליים של גומי, מהם שהיה יוצא בנעליים שעשויים מסיב הדקל וכיוצא בהם, כל מיני סוגים מנעליים שעשויים מעץ או דברים דומים, מותר לנעול אותם. בדורנו שרוב הנעליים עשויות מחומר סינתטי, מפלסטיק וכיוצא בזה, מותר לנעול את הנעליים הללו שאינם עשויים מעור ביום הכיפורים, ואפילו בנעליים נוחות. יש בזה קצת מחלוקת בנעליים נוחות מאוד. יש היום נעליים שעושים בהם קריות אוויר, וכאלה נעליים מרוחדות טוב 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 שהן נוחות מאוד לרגל. בזה יש אומרים שצריך להחמיר, משום שהטעם הוא כדי שיגיע קושי הארץ לרגל. נעליים של עור, העור שהוא קשה, מונע את קושי הארץ מלהגיע לרגל. לנעליים האחרות שהן רק עשיות מבד וכיוצא בזה, מגיע קושי הארץ לרגל. אבל אלה הנוחות, זה נוח מאוד, יותר משל עור. אז אם כן, מה הרווחנו מזה? אם יש פה עניין של עינוי, הוא לא מתענה, הוא נהנה. אבל יש אומרים שהטעם הוא שונה, שעור, יש לאדם, לחי, יש ניחותה בדבר שעשוי מן החי. כיוון שהעור עשוי מן החי, כשהחי נובש אותו, אז יש לו ניחותה גדולה בזה. ואז ההרגשה היא הרגשה מכובדת יותר, הרגשה נוחה יותר, הרגשה של הטבה יותר, וזה מה שעשו חכמים, שזה עינוי בפני עצמו. לכן נעליים מסוג אחר שהם לא בכלל זה, מותרות. וככה מנהג להקל שבמנעליים אחרים שלא עשויים מעור, מותר לנעול אותם ביום הכיפורים. טוב, מי שיכול להחמיר, לא לקחת אלה המאוד מנוחות ומשוכללות, בולמי זעזועים וכל מיני כאלה שעושים שיהיה נוח במיוחד. אם יכול להחמיר, לא לקחת אותם, זה טוב, אבל מצד ההלכה, מי שמקל לשם מה שיסמוך. הקטנים, ילדים קטנים, לא מחנכים אותם לצום. פחות מגיל 9 שנים, אסור לצום ביום הכיפורים לילד קטן. חייב לאכול ולשתות רגיל. רק מעל גיל 9, מחנכים אותו קצת. שעה, שעתיים, לפי כוח הבן. אחרי גיל 12, בדורות האלו של עדי החולשה, יתחיל לצום יותר כמה שעות. בגיל 13, שהוא כבר חייב במצוות, יצום כל היום, ואז צריך עינה פקיחה על הילדים. האבא אחראי על הילד, לבדוק עליו כל רגע ורגע, לראות שהוא בסדר. לראות שהוא במצב טוב. יש בירושלמי מספר מעשה, אבא אחד היה לוקח את הבת שלו, ילדה קטנה. בדרך אמרה לו, אבא, אני צמאה. אמר לה, רגע, ביתי, עוד מעט נגיע. אחרי כמה דקות, עוד פעם, אבא, אבל אני צמאה. אמר לה, טוב, אנחנו כבר מגיעים. לא שם לב כמה המצב שלה היה חמור, הלכו בדרך כמה שעות, לא הספיקו ללכת עוד כמה רגעים, נפלה ומתה. למה? מהעיבוד של הנוזלים. עיבוד של נוזלים זה דבר חמור מאוד. לכן צריכים לשים לב על הילדים. מעכשיו גם כן, כל אחד, גם הגדולים וגם הקטנים, וגם להזהיר גדולים על הקטנים, צריכים לשתות הרבה. ולאכול, זה לא כל כך קשה לא לאכול. אבל לא לשתות, יש חשש של התייבשות, זה דבר שצריכים לשמוע עליו מאוד. כל הילדים הצעירים, לעמוד עליהם, שישתו הרבה במשך כל היום כולו, כדי שיהיה גוף רווי בנוזלים, בכדי שיוכלו לצום. ובכן, רק בגילים הגדולים, כמו שאמרנו, שאז מחנכים אותם, צריכים לשים לב עליהם. אבל פחות מגיל 9, לא צמים בכלל. אפילו הילד רוצה לצום, אמרו לו לא תצום. הוא חייב ותשתה כרגיל. אבל בכל זאת, לעניין הנעליים, אנחנו מחנכים את הקטנים שלא לנעול נעליים שלו. אף פעם שמקלים להם באכילה ושתייה. אבל לגבי נעליים, מחמירים עליהם. כך נעליים שאינם של עור, ובזה יבואו איתם לבית הכנסת. כל הבגדים של עור מותרים. רק נעליים עליהם גזרו חכמים. אם יש לו חגורה או כל מיני בגדים אחרים, הכל מותר.